ערב טוב לכולם. לפני שנתחיל בשיעור, נזכיר שהשיעור יהיה לרפואת יוסף חיים בן טוני, שהוא חולה בקורונה, הוא מורדם ומונשם. יהי רצון שהדברים יהיו לרפואתו השלמה, ולכל שאר חולי עמו ישראל, ולבשורות טובות, ישועות ונחמות. אז כפי שאני אומר בשיעורים כאן, כדאי שכל אחד ישתיק את המיקרופון שנמצא ברשותו, ואם הוא רוצה לשאול שאלות, אז בשמחה רבה יפעיל את המיקרופון כדי לשאול שאלות. זה מבורך, זה עוזר ככה לזרימה של השיעור. אז אני מאמין שאתם שומעים אותי כמו שצריך ורואים אותי כמו שצריך, אני צודק? אני רואה שמורדכי איתנו מירושלים, רובן רבינוביץ', וסגי שמע עם ה... כן, כן, כן. כן, וסגי שמע עם הרקע המיוחד מאחורה, ורב דוד יעקובוב, מנופף לשלום. ומשה בן אהרון, שלום עליכם, ורב יהודה גנות, ורב עמי שפרן, ורב נחמן בן זכאי, ורב אלי טורקל, ורב ברוך אלר, וג'פי דקלס, ואריק, ודודי לנגרמן. יש איזו תמונה יפה, דודי. ויש פה... ערב טוב. זה לא העיקר. כן. יש את מנחם, ומשה פסקרו. טוב, על כל פנים, ערב טוב לכולם, ונעיין היום בהלכות מכירת חמץ, אותה תקנה ומנהג שאנחנו נוהגים לעשות כל שנה בערב פסח. ונזכור קצת את החמץ, את תקנת מכירת החמץ לאורך ההיסטוריה, השינויים השונים שנוצרו בתקנה הזאת, ואחר כך נתייחס באופן פרטני מה נעשה השנה במצב הנוכחי במכירת החמץ, שהרי בדרך כלל אנחנו נוהגים להגיע פיזית אל הרב המקומי ולחתום שם על ה... על המסמך, ובעת הזאת ההוראות רק הולכות נהיות, הן רק הולכות ונהיות יותר ויותר חמורות, שלא לצאת מן הבית, אלא רק לצרכים מאוד חיוניים. ונשאלת השאלה, האם יש איזה תחליף, האם אפשר דרך האינטרנט לעשות את מכירת החמץ. אז נתחיל באמת אולי מהדף היומי. אני מאמין שהרבה מאיתנו כאן לומדי דף היומי, והגמרא בדף היומי, במסכת שבת, בדף י"ח עמוד ב' בשורות האחרונות, עובר ל-י"ט עמוד א' בשורות הראשונות, ורק רגע אחד, אני רק אשתיק פה משהו. כן, אז בשורות האחרונות של הדף היומי של היום, יש מחלוקת בית שמאי ובית הלל, אם מותר למכור חמץ לגוי קודם הפסח, באופן שאני יודע שהוא לא יסיים את אכילת החמץ קודם הפסח. אז אני מצטט מתוך הגמרא, ממש בדף היומי, תנו רבנן בית שמאי אומרים לו, אם קור אדם חמצו לנוכרי, אלא אם כן יודע בו שיחלה קודם הפסח, דברי בית שמאי. ובית הלל אומרים, כל זמן שמותר לאוכלו, מותר למוכרו. אז לדעת בית שמאי, אסור למכור חמץ בתקופה הזאת, עכשיו, כאשר אנחנו כבר ב-30 יום קודם הפסח. וזאת למה? כי יש כמה שיטות בראשונים, ולפי חלק מהראשונים, שלדעת בית שמאי אנחנו מחויבים לבאר את החמץ מן העולם, ולא יעזור למכור אותו לגוי ולהוציא אותו מרשותנו אם החמץ עדיין קיים בעולם. אנחנו לא פוסקים כדעת בית שמאי, פוסקים כדעת בית הלל, שמותר כל זמן שמותר לאוכלו, מותר למוכרו. ולכן עד ערב פסח בשעה החמישית, שמותר בשעה הרביעית לפחות, שמותר עדיין לאכול את החמץ, מותר גם למכור את החמץ. אז פה אנחנו רואים במשנה
בפעם הראשונה, שיש מושג של מכירת חמץ. אבל המשנה, הגמרא פה, מדברת על מכירת חמץ אמיתית. זאת אומרת, אני רוצה למכור חמץ לגוי באמת, ולא לחזור ולזכות בחמץ הזה לאחר הפסח, אלא ממש רוצה למכור לו חמץ. וזה, לדעת בית הלל מותר, וזה בוודאי שזה בסדר, ואין בזה בעיה, כשיטת בית הלל בדף היומי. התוספתא מדברת על מכירה אחרת. התוספתא כתוב מקרה על גוי וישראל שהיו באים בספינה. והיהודי רצה למכור לגוי את החמץ שברשותו, כאשר הם נמצאים שניהם בספינה, לא בספינת התענוגות ביפן, אלא סתם ספינה, והוא רוצה למכור לו את החמץ, וכמובן כוונתו של היהודי שאחרי פסח הוא יוכל לקבל את החמץ בחזרה. זה כוונתו של היהודי, שאחרי הפסח הוא יוכל לשוב לקנות את החמץ בחזרה מהגוי. אז זה כבר מכירת חמץ שקצת מזכירה את המכירת חמץ שלנו, שיש פה מכירת חמץ שהיא לא מכירה רגילה, היא מכירה רק למשך ימי הפסח, שאחרי פסח אני אוכל לשוב ולקנות בחזרה את החמץ. זאת אומרת, לעשות איזשהו פתרון מסוים, שהפתרון הזה מאפשר להוציא את החמץ ברשותי למשך ימי הפסח, כדי שאני לא יעבור עליו על בל ייראה ובל ימצא, ואחרי הפסח לחזור ולזכות בו. אבל בתוספתא מדובר על דרך המקרה. זאת אומרת, ישראל וגוי שהיו באים בספינה. לא מדובר כתקנה לכלל הציבור, כמשהו רגיל, כמשהו שגרתי, אלא מקרה מיוחד של ישראל וגוי שהיו באים בספינה. זה מה שמדובר בתוספתא. וחוץ מזה, גם שבתוספתא היה מדובר שהאדם באמת מעביר את החמץ מרשותו לרשות הגוי. הוא נותן את זה לגוי בספינה, קח את זה לתא שלך, קח את זה לחדר שלך, אחרי פסח אני אחזור ויקנה את זה ממך. וברובן, רצית לשאול משהו? לא, לא, לא. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. אז אם כן, ראינו עד עכשיו, ראינו את הדף היומי, שזה מכירת חמץ אמיתית, לא בשביל להינצל מבעל ייראה ובעל ימצא. כן, מרדכי? הוא רק מוכר את החמץ שאצלו בספינה, הוא לא מוכר את החמץ שלו בבית, לנוכרי. אז אם יש לו חמץ בבית, זה לא פשוט שמדובר שיש לו חמץ בבית. אנחנו היום רגילים שיש לנו מקפיא ומקרר, ומוצרים תעשייתיים שמחזיקים מעמד הרבה זמן. יכול להיות שמדובר על ישראל וגוי שבאים בספינה ואין לו חמץ בבית. אבל אם יש לו חמץ בבית, אז לא מדובר, אתה צודק מרדכי, הוא לא מוכר לו את החמץ בבית. מה הוא עושה עם החמץ בבית? הוא כנראה סומך על אשתו או מישהו אחד בבני הבית שמבאר את החמץ. בפועל. כשיש את החמץ שבספינה שהוא זקוק לו לאחר הפסח כמזון, ועל דרך המקרה התירו לו למכור את זה לגוי, והוא מעביר את זה באמת לרשותו של הגוי, והוא גם אומר לגוי שאחרי פסח אני אחזור ויקנה את זה ממך. ואם כן, זה מכירה, סוג של מכירה, זה מכירה אמיתית, אבל רק לצורך הפסח ולא מכירה בשביל הביזנס. ככה מבואר כאן. טוב, נמשיך הלאה. אחר כך יש לנו כבר זה נקרא מכירה על תנאי? לא, זה לא מכירה על תנאי. אי אפשר לעשות אותו מכירה על תנאי. אתה לא יכול לשייר לעצמך שום זכות בחמץ. זה מכירה גמורה. ואם הגוי אחרי פסח החליט שהוא לא רוצה למכור, אז אין לי מה לעשות. אין לי מה לעשות מול זה. אבל הוא יהיה חייב לתת לי את הכסף.
אז זה לא מכירה לתנאי. אי אפשר לעשות מכירה לתנאי ולא מכירה לזמן. מה מוסיף זה שהוא אומר? רב רובן, אתה נשמע מאוד מקוטע. אז מה מוסיף? מה מוסיף זה שאני אומר לו את זה? זה לא מוסיף כלום, אין לי שום ביטחון בזה שאני אומר לו, אבל יש בינינו הסכם, הסכם שאם הגוי יעמוד בהסכם, אז אני אוכל באמת לקבל את החמץ לאחר הפסח, למרות שכל מטרת המחירה הייתה רק בשבילו לעבור על בל ייראה ובל יימצא. טוב, לאחר מכן, בתקופות מאוחרות יותר, מחירת החמץ כבר נהפכה להיות נחלת הכלל. במקום לשרוף את החמץ שנשאר לכל אדם בבית, היו באמת מוכרים את זה לגוי. יש מצווה של ביעור חמץ. וזה מצווה שאנחנו עושים בערב פסח, הולכים ושורפים את החמץ. בשביל לקיים מצוות ביעור חמץ, לא צריך לשרוף את כל החמץ. אפשר לקחת כזית חמץ, ולקיים בו את המצווה של שריפת חמץ. מה עם שער החמץ? אז אפשר למכור אותו לגוי, וזה באמת נפח להיות משהו שהוא נחלת הכלל, אבל זה עדיין היה מחירה אמיתית. כלומר, ממש מוציאים את החמץ מרשותו של היהודי, לרשותו של הגוי, מעבירים את זה לביתו, והיו משאירים רק מעט חמץ לצורך מצוות קיום ביעור חמץ, ואת השאר היו מוכרים במחירה אמיתית. ולמה זה היה אפשרי באמת לעשות מחירה אמיתית, שבאמת מעבירים את החמץ מרשות היהודי לרשות הגוי? כי לא היה נשאר הרבה חמץ. הרי לא היה מקפיא ולא היה מקרר, ולא היו מוצרים תעשייתיים. אז היה נשאר קצת גלוסקאות, או שתיות חמוצות, כלומר, וויסקי, יש, דברים שזה בגדר חמץ, ואת זה היו מוכרים לגוי ומעבירים את זה ממש לרשותו של הגוי. אבל אז, אנחנו כבר מגיעים עכשיו לתקופתו של הבח, תקופה של 300-400 שנה, אז באמת המחירה כבר נהפכה להיות מחירה פורמלית. מה הכוונה מחירה פורמלית? היו כאלה שהיה להם כמות גדולה של חמץ, בעיקר בתי המרזח, אלו שהיו מחזיקים הרבה יש למכור, והיה להם חכירה מעת הפריץ, בית מרזח, ואנשים כאלה לא יכלו באמת למכור, להעביר את החמץ מרשות היהודי לרשות הגוי ממש. זה היה מדובר בכמויות מאוד מאוד גדולות. אז פה עשו באמת מחירה, שהיא מחירה, סוג של מחירה פורמלית, כאשר הגוי קונה את החמץ מהיהודי, מבלי שהחמץ עובר פיזית לרשותו של הגוי. אלא החמץ נשאר באותו מקום שהוא נמצא כל השנה, רק מבחינה קניינית, על ידי הקניינים שעושים, הוא עובר לרשותו של הגוי. ולכן המחירה הזאת קיבלה יותר ויותר צורה של הערמה. זאת אומרת, שעושים את זה, שזה משהו פיקטיבי, ולא משהו אמיתי כביכול, כי באמת החמץ נשאר באותו מקום, ורק חותמים על איזה שטר, וזה רק למשך ימי הפסח, ולכן זה התחיל לקבל איזשהו גוון של הערמה. אני רוצה להקריא לכם מתוך... זה לא... הרב? כן. זה לא... זה בלי הזכרה את המקום של החמץ עצמו? בוודאי, אנחנו נדבר על זה בהמשך. בוודאי. אבל אני רוצה להקריא לכם מתוך שו"ת דברי חיים של האדמו"ר מצאנז, שהוא כותב, הוא כותב, מעשה היה בימיו של הגאון הרב ברוך פרנקל תאומים, הברוך תם, שבזמנו בחיים חיותו הראה מעשה שהלשינו מלשינים אצל שרי המדינה, שהיהודים מוכרים חמצם בשטרות, מבלי הסטמפלה של הקיסר ירום עודו.
כלומר, היה תקנה שכל מי שעושה מחירה בשטר צריך שיהיה חותמת ושרור מהקיסר ירום עודו, וזה היה עולה כסף לקבל את החותמת הזאת. והיהודים היו עושים שטרות למאות ולאלפים לפני פסח, עסקאות של הרבה, של מחזור גדול, ולא היו מחתימים את הקיסר על השטרות הללו. ואז הלכו כמה גויים והלשינו על היהודים שהם מעלימים מיסים, מה שנקרא. אז הלכו לקיסר, וכשבא הדבר לפני הקיסר, אז מה הוא אמר? אמר הקיסר, שימו לב, הדבר ידוע שאין זה מסע ומתן של גר, אלא עניין דת, religion. על כן, אין זה בחיוב סטמפל. אמר הקיסר, בתשובה לאותם מלשינים, זה לא באמת מחירה, זה רק משהו דתי, פורמלי, זה עניין דתי שלהם. זה לא באמת מחירה, אז הם לא צריכים באמת סטמפלה שלנו, וזה לא נקרא שהם מעלימים מאיתנו מיסים. אז כשהברוך תם שמע את התשובה הזאת של הקיסר, אז הוא נרעד. אז מה הקיסר בעצם אומר? שזה לא מחירה אמיתית? וככה תופסים את המחירה הזאת, שזה לא מחירה אמיתית? אם זה לא מחירה אמיתית, אז יוצא שאנחנו בפסח משאים חמץ ברשותנו ועוברים על בל ייראה ובל יימצא. אז אמר הדברי חיים, ולבבי לא כן ידמה, כי השטר כשר, אין בדיני ישראל ואין בדיני אומות העולם, אלא כשאם יתבעו אותנו בדיני אומות העולם, צריך, באמת נצטרך לשלם את הסטמפל, אבל הקיסר ירום עודו בחסדו וישרנותו אמר שעל כיוצא בזה לא יטיל את עול הסטמפל, כיוון שאין טעם הקונה ומוכר אלא להפקיע מאיסור חמץ. אם תשימו לב, הדברי חיים עשה פה לומדס בהבנה של קיסר. אומר הדברי חיים, קיסר לא מתכוון להגיד שזה לא מחירה אמיתית. מבחינתו זה מחירה אמיתית, אבל זה לא מחירה לצורך רווח. כן, אנחנו לא מוכרים את זה בשביל לעשות ביזנס, אלא אנחנו מוכרים בשביל לא לעבור על בל ייראה ובל יימצא. אז המחירה היא מחירה אמיתית. הטעם שלשמה היא נועדה זה טעם דתי, מכיוון שזה לא לשם רווח ולא לשם מסחר רגיל, אני לא מזקיק מהם את המס של הסטמפלה, של החותמת, האישרור של הקיסר על כל שטר ושטר. כל פנים, זה כבר מראה לנו כמה שהיו כאלה שחששו שהמחירה הזאת היא כבר יותר ויותר מקבלת גוון של משהו טקס דתי, איזה משהו פורמלי, ולא מתייחסים לזה כדבר אמיתי, כי הסחורה באמת נשארת ברשותנו, ולמשך ימי הפסח אנחנו מוכרים את זה בצורה כזו או אחרת, אבל זה כבר נראה כהערמה. סיבה נוספת שזה בעצם הערמה, אומר התבואות שור, רבי יוסף שור, אומר המחצית השקל, הרי אנחנו לוקחים גוי שקונה פה חמץ למאות ולאלפים, זה גוי שבדרך כלל הוא לא קונה מזון בכמויות כאלו, כן? ראיתי בחדשות שאנשים נכנסים בתקופה הזאת לסופר, ועושים קניות באלפי שקלים. באחד הסופרים סיפרו שמישהו קנה ב-8,000 שקל קנייה בסופר. אז זה באמת דבר מוזר, זה לא דבר שגרתי. אדם עושה קנייה בסופר, אלה מאות שקלים, 1,000, 2,000 שקל. פתאום מגיע פה הגוי, וקונה פה כמות כזו של חמץ, שהיא כמות גדולה מאוד. ובוודאי שהגוי, אומר המחצית השקל, לא באמת מתכוון לקנות את החמץ הזה, אלא רק הוא עושה לנו טובה בשביל להציל אותנו מאיסור בל ייראה או בל יימצא, הרי שזו הערמה. אומר התבואות שור דבר מאוד מעניין. הערמה יכולה להועיל בדרבנן. הערמה לא יכולה להועיל בחשש איסור דאורייתא. אז אומר התבואות שור, אתה יודע למה מחירת החמץ בצורה הזאת שהיא הערמה, למה היא תקפה?
למה היא מועילה? אומר התבואות שור, זה בגלל שמדאורייתא אומרת הגמרא בפסחים דף ו, מדאורייתא בביטול בעל מסגי. ברגע שאנחנו עושים ביטול חמץ, גם בליל בדיקת חמץ וגם למחרת במעמד שריפת חמץ, אנחנו אומרים כל חמירה וחמירה, כל חמירה וחמיה, דאיקה ברשותי, ליבטל ולאבה, אפקר, כאפרה דארה, ומדאורייתא, אנחנו כבר לא עוברים על ביבי. מה זה ביבי? ראשי תיבות של בל ייראה, בל יימצא. אז מדאורייתא כבר לא עוברים על בל יירואה ובל יימוצא, כן? בגלל שבביטול, או שביטול עובד מדין אפקר, או שביטול זה הופך את זה לאפרה דארה במחשבה שלי, על כל פנים, אחרי ביטול, אין כבר איסור דאורייתא. מה נשאר? חובה של חכמים לבאר את החמץ מרשותנו. למה לחכמים חששו? בגלל שהביטול תלוי במחשבתו של האדם, ואולי האדם לא מבטל יפה, זו סיבה אחת, או שמא ימצא גלוסקאה יפהפייה במהלך ימי הפסח, וימלך על ביטולו, ויעבור על בלי רואה ובלי מוצא, כי הוא התחרט על הביטול, אז מחמת סיבה כזו או אחרת, כמו שמבואר בגמרא בפסחים שם, חכמים אמרו, לא מספיק לבטל, צריך גם לעשות ביאור. אנחנו רוצים בחירת חמץ להתגבר על הביאור, לא רוצים לשרוף, אנחנו מבטלים את החמץ, וכדי להימנע מחובת הביאור דרבונון, אנחנו מוכרים את החמץ. שלא נעבור על בעלי רוי ובעלי מוצא דרבונון. אז אומר את... רבי יוגל. כן. איך למכור דבר שזה לא שלך? אם אני ביטלתי את זה... שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. עוד רגע נראה את האחרונים שנוקטים כדבריך. אבל התבואות שור, ככה למד. התבואות שור למד שאני מוכר את החמץ שביטלתי. ולכן זה רק שינה של דרבונון, ואם זה רק שינה של דרבונון, אז הרומת הועיל. אבל אם מדובר בשינה של דאורייתא, ההרמה לא הועיל. ולכן אומר התבואות שור, יש נידון נוסף במכירת חמץ, וזה כבר פחות מוכר. אבל זה גם עניין של טיימינג, אתה יכול למכור את החמץ לפני הדיור, ומה שנשאר, אתה מבאר. גם ההערה שלך, עניין של טיימינג, היא נכונה, ומיד נאמר אותה בשם שוט חתם סופר. עוד רגע אחד. יש נידון נוסף שקשור למכירה לגוי לפני פסח, וזה כבר לא נידון שנוגע לכל אחד מאיתנו, אבל יכול להיות שגם היום נוהגים את זה, אבל פעם בוודאי, היו אנשים שהיו להם בהמות, חיות, בהמות, בעלי חיים, והבעלי חיים הללו היו אוכלים מזון, שהוא כל השנה מזון שהוא לא קשר לפסח, והרי כידוע חמץ בפסח אסור גם באכילה, גם בהנאה, וגם שהוא לא יהיה ברשותנו. אז אסור להאכיל את הבהמות בחמץ, בפסח, כי חמץ בפסח אסור בהנאה, אפילו אם זה לא החמץ שלנו, כי אנחנו לא יכולים ליהנות מהחמץ הזה. יפה. אז מה עשו? התחילו להאכיל את הבעלי חיים בחמץ, באוכל כשר לפסח. ואם מדובר בבעלי חיים אשכנזים, אז גם בקטניות. כן, סתם, מותר לאכול בעלי חיים קטניות, גם לבני אשכנז, כי קטניות מותרות בהנאה, וכל מה שבני אשכנז החמירו זה רק לא לאכול. אבל זה מותר בשהייה ומותר בהנאה. אז הכל פנים, אבל הבעלי חיים שהיו רגילים לאוכל הרגיל שלהם, בגלל שפתאום הם קיבלו תקופה של שבוע אוכל שונה, הם לא היו אוכלים טוב, הם לא היו אוכלים טוב בשבוע הזה, והם היו מאבדים משקל, והיה לוקח כמה שבועות עד שבעלי החיים היו חוזרים לבריאות האיתנה ולמשקל תקין, וזה היה גורם לאנשים להפסד מרובה. אנשים שמגדלים עדר של בעלי חיים, זה היה גורם להם להפסד מרובה. אז מה היו עושים? אז הציעו חלק מהרבנים באותה תקופה, בוא נמכור את הבעלי חיים לגוי במהלך הפסח. והוא יאכיל אותם בחמץ שלו, את הבהמות שלו,
וככה יוצא שהיהודי לא נהנה מחמץ בפסח, למכור את הבעלי חיים לגוי. ככה הציעו, אומר רבות שור, רגע, זה כבר מחירה, שהיא גם כן בגדר הרמה, שהרי אתה לוקח גוי שבקושי יש לו גרוש על, על הגרוש בבנק, גרוש בכיס, ואתה מוכר לו עדר שלם של פרות, וודאי שזה רק לצורך ימי הפסח, ואתה רוצה להתגבר על ידי המחירה הזאת, על איסור הנועה דאורייטה. לא על בלי רואה בלי מוצא דרבונון, כשמדאורייטה בביטול בעל מסג. אתה רוצה להתגבר על איסור הנועה דאורייטה, פה כבר מחירת החמץ לא טועים. כי מחירת החמץ זה הערמה, והערמה יכולה להועיל רק ללבל של דאורייט, של דרבונון. ככה אומר התבועות שור. אז העירו פה נכון, ג'פי וגם אליעזר, העירו מה שבעצם כותבים גם החתם סופר וגם השולחן ערוך הרב. חתם סופר ומוישה סופר, שולחן ערוך הרב, רב שניאור זלמן מילדי, שניהם אומרים, תדע לך שמחירת החמץ והביטול זה שני דברים שלא יכולים, לא יכולים ללכת ביחד. זה שני קווים מקבילים שלעולם לא נפגשים. או שאתה הולך במהלך של ביטול, או שאתה הולך במהלך של מחירה. זה לא יכול ללכת ביחד. ולמה לא יכול ללכת ביחד? מהטענות שהלומדים העלו פה. כי אם אתה מבטל את החמץ, נתחיל עם הטענה של ג'פי. אם אתה מבטל את החמץ, וזה אפרה דהרה, אז איך אחר כך אתה עושה עליו ביזנס? איך אתה מוכר אותו? אם אתה מוכר אותו, כנראה שאתה לא חושב שזה אפרה דהרה. וכנראה שאתה לא חושב שזה אפקר. כי אם זה אפקר, איך אתה מוכר משהו שהוא אפקר? ואם אתה מוכר, אתה לא מבטל. אם אתה מבטל, אתה לא מוכר. וחוץ מזה, גם שאלה של הטיימינג. מתי המחירה תחול? אם המחירה חלה לפני הביטול, אז המחירה כבר חלה קודם הביטול, אז המחירה באה להתגבר על דאורייטה, שהיא עוד לפני הביטול. ואם המחירה תחול אחר הביטול, אז אחרי שביטלת, זה כבר לא שלך, זה אפרה דהרה. אז איך אתה יכול למכור? ולכן אומרים החתם סופר והשולחן ערוך הרב, שהמחירת חמץ והביטול זה שני דברים שלא נפגשים, ועל כוכך צריך לומר, שאנחנו עושים ביטול, אנחנו מבטלים את החמץ שאנחנו לא מתכוונים למכור. וכשאנחנו מוכרים, אנחנו מוכרים את החמץ שאנחנו לא מבטלים. אותו חמץ שאנחנו מבטלים בערב פסח, מקיימים בו מצוות שריפת חמץ, זה חמץ שלא נכלל במחירה. כי אם הוא נכלל במחירה, אז יכול להיות שאני גם לא מקיים בו את המצווה של תשביטו. כי זה לא החמץ שלי, תשביטו שיעור מבתיכם, שיעור שלך. ולכן זה שני דברים שלא נפגשים. אם ככה, אז המחירת חמץ באה להתגבר על שאלה של דאורייטה? אז אומרים האחרונים, בסדר, קודם כל הם טוענים, הרמה מועילה גם בדאורייט. וחוץ מזה הם אומרים, אנחנו לא מבינים, למה אתה חושב שזה הרמה? יש פה באמת כוונה אמיתית מצד המוכר למכור את החמץ, אם הגוי יבוא וייתן את הכסף, הוא יקבל את זה, הוא באמת מוכר את זה. זאת אומרת, למה? זה בגלל בעלי רואה ובעלי מוצא. אבל אחרי שהתגברנו על הלמה, הוא באמת רוצה למכור את זה מחירה אמיתית, והיא לא הערמה. ומאחר שהיא לא הערמה, היא יכולה להועיל גם על דאורייטה וגם במחירת בעלי חיים למשך ימי הפסח, שלא לעבור על איסור הנועה. יש בסיס... מה קורה אם משהו קורה עם החמץ הזה? אני מוכר את החמץ שלי, משהו קרה עם החמץ, היה לי אש, היה מבול, היה משהו, החמץ הזה נהרס. מי אחראי? הגוי אחראי, זאת אומרת, אתה שואל אם הגוי צריך לשלם לך על זה? זה בעצם אף אחד לא אחראי. הגוי יכול להגיד, תשמע, אני קניתי את זה וזה היה שווה, לא יודע, 100 שקל, ואתה צריך עכשיו לשלם לי את ההפסד שיש לי. אז אני אגיד לו, אנחנו נאמר לו, נשרפו חיתך בעלייה. זה חמץ שלך, יכלת לבוא ולקחת את זה, גם עוד מעט נראה שגם המקום של החמץ שלו, אז נשרפו חיתך בעלייה. הרי לא יכול להיות שלי תהיה איזושהי אחריות על חמץ בפסח.
כי אם יש לי איזושהי אחריות על חמץ בפסח, זה לבדו כבר בעיה. גם שוימר, שומר שכר. כן, נכון, אי אפשר. אי אפשר, יפה. אז ממילא אין אחריות, אין אחריות. אני לא שוימר ולא כלום, זה חמץ של הגוי שנמצא גם ברשות הגוי, כפי שנראה בהמשך השיעור. טוב, אני אתן כמה דוגמאות מספרות השו"ת. אגב, הנושא של מכירת חמץ מאוד העסיק את ספרות, את הספרות התורנית של השאלות ותשובות. מי שירצה, אגב, להרחיב בנושא הזה, יכול לעיין בספר המועדים בהלכה של הרב זבי, על פסח, פרק רביעי, שם הוא מתאר בצורה יפה, כמו שהרב זבי יודע לכתוב ולתאר, את השתלשלות מכירת החמץ מאז ועד היום, את התמורות השונות שחלו בה, וגם בספר מכירת חמץ כהלכתו לרב שמואל יזר שטרן, בהקדמה הוא גם כן מביא שמה ומתאר את השתלשלות מכירת החמץ. על כל פנים, הנושא הזה של מכירת החמץ העסיק את ספרות השו"ת, ואני אתן כמה דוגמאות של שאלות. שאלה אחת, משולחן ערוך יורה דעה, ושאלה שנייה, משולחן ערוך, חושן משפט. אז מה זה משולחן ערוך יורה דעה? שולחן ערוך יורה דעה זה שאלה מעניינת. אם כללתי במכירת החמץ, גם את הכלים של חמץ, את הסירים, את הסכום, את הצלחות ואת הכוסות של החמץ, מכרתי את זה לגוי. האם אחרי פסח, כאשר אני חוזר וקונה את כל החמץ מהגוי, האם אני אהיה חייב עכשיו לטבול את כל הכלים? לעשות טבילת כלים לכל הכלים הללו, שהרי ההלכה אומרת שמי שקונה כלים מהגוי, יהודי שקונה כלים מהגוי, צריך לטבול אותם. אבל אתה לא מוכר את הכלים, אתה מוכר את החומץ שבתוכו, בלום בו. אז רבי יהודה, המשפט הנכון, המשפט הראשון שאמרת הוא נכון, המשפט השני לא כל כך מדויק, כדי שלא ניכנס לבעיות הללו, אז באמת מקפידים לא למכור לגוי את הכלים, כי אם נמכור לו את הכלים, אז אנחנו לא יכולים מצד אחד לומר, תשמע, זה מכירה גמורה, זה מכירה אמיתית, זה עוזר לנו על בעל ירוי ובעל ימוצה, ומצד שני לבוא ולומר, לא צריך תבילת כלים, כי זה לא משהו אמיתי. זה לא עובד ככה. ולכן מקפידים לא למכור לגוי את הכלים. אז רבי יהודה, אתה במשפט השני אמרת שמוכרים לו את הבלוע. אז זה גם כן לא מדויק. יש באמת נוסחאות של שטר מכירת חמץ שככה כתוב למכור את הבלוע, אבל זה לא כל כך מובן, כי לא עוברים בבעלי רועה ובעלי מוצא על הבלוע. אין בעלי רועה ובעלי מוצא על חמץ שבלוע בתוך הכלים. למה לא? בעלי מוצא כן. קודם כל, בעלי רועה ובעלי מוצא זה לאו דווקא לראות, או עוברים גם, זה שני לאווים. העניין הוא שהרי, קודם כל, לדעת הרבה ראשונים, לדעת ההלכה, בעלי רועה ובעלי מוצא צריך כזית. פחות מכזית זה בגדר חצי שיעור. ובליעה, מכיוון שזה לא משהו ממשי במצב הנוכחי שלה, אז ממילא כנראה הפוסקים כותבים שלא עוברים על זה על בעלי רועה ובעלי מוצא, כן? מה, אם אתה לא עושה הכשרת כלים? אז אני חושב שלא עוברים על בלירוי ועל אמוציה על הבלוע. אז מה כן צריך למכור? זה ממש, זה כן ממש, יש ממשו בחומץ הזה. אם לא, אתה לא היית צריך להכשיל אותו אחר כך. אם אני רוצה להשתמש בסיר הזה, שיש שם חומץ בלוע, אני רוצה להשתמש בו לפסח, אני צריך להכשיל אותו, לא? קודם כל, אני אענה לך תשובה ככה מתחמקת. הרי אחרי 24 שעות, הטעם שבלוע בתוך הסיר הוא כבר פגום. אז הטעם שפגום הוא כבר לא, הוא כבר לא אוכל, הוא כבר לא חומץ, הוא כבר לא ראוי לאכילה. אבל לא בפסח, אבל לא בפסח עצמו. זה חומרה דרבונון ורק לבני אשכנז. רובן מאיר, יפה מאוד, רובן מאיר לנו, שנותן טעם נפגם לבני אשכנז בפסח, אסור. מה שאין כי לבני ספרד, תמיד אני אוהב לספר סיפור על הרב עובדיה, שפעם הגיעה אליו אישה שהיא, היה לה מראה אשכנזי, והיא הגיעה, סגי, אתה מכיר את הסיפור הזה?
שמעת את זה ממני? אז ממי יכול להיות? שמעתי את זה עשרות או לא עשרות, כמה וכמה פעמים. אז כן, אז אישה שהייתה נראית למראה עין כמבנות אשכנז, היא הגיעה לרב עובדיה ובכתה לו בערב שבת פסח, ערב שבת חול המועד פסח, והיא אמרה שיש לה הרבה אורחים, והיא הכינה סיר מלא בבשר לכבוד השבת, אבל בטעות היא התבלבלה ולקחה סיר של חמץ, סיר חמוץ, מהחמוצים. היא התבלבלה, והסיר היה נקי, אבל הוא היה חמץ, אז היא לא ידעה מה לעשות, והיא אמרה, הלכתי לרב, והרב פסק לי, שמכיוון שמדובר בפסח, ונותן טעם לפגם בפסח אסור, אז ממילא צריך להחמיר. והיא באה לרב עובדיה. אז הרב עובדיה אמר לה, הרב ראה אותך שאת בלונדינית, חשב שאת שכנזייה. אבל מכיוון שאני מכיר שאת משפחת ביטון, ולדעת ספרד נותן טעם לפגם בפסח מותר, בדיעבד כמובן, לא לכתחילה, בדיעבד, הרי שיוכלו ענבים ויסברו. זה סיפור שמספרים על הרב עובדיה. אז רב ראובן מאיר שנותן טעם לפגם לבני אשכנז אסור, אבל זה חומרה דרבנן. זה מסתום איזה רק, לא על בלי רואה, בלי מוצא, רק על אכילה. נדמה לי שבצירוף העניין של נת ברנת, אז גם בני אשכנז נראה לי שמקלים, לא? זאת אומרת, יש צירוף גם של נת ברנת. נת ברנת, לא בפסח. לא, אבל במרקחת למשל, הם כן יאכלו בפסח, ריבה. כן, מה שבלשון ההלכה נקרא המרקחת שם, השאלה הידועה שאם יש מרקחת שבושלה בסיר, שהוא סיר שהוא אינו בן יומו של ימות השנה, אז נראה לי שהם שם הם כן יאכלו את זה, אם אני זוכר נכון. כי יש צירוף גם של נת ברנת, וגם נותן טעם לפגם, ובצירוף שניהם גם הרימה יודע שמותר בפסח, אני טועה? אני לא בטוח שאתה צודק, כי נת ברנת זה... אני גם לא חושב שאתה צודק, זה נכון לגבי בשר וחלב, אבל לא לגבי פסח. לא, נת ברנת זה מוזכר גם לגבי פסח, אבל בתנאי שזה יהיה קודם שעה חמישית. שעה חמש עדיין. לפני פסח. נכון. בפסח, אפילו במשהו... טוב, שוב פעם, זה לבני... הרבה חומרות יש פה של בני אשכנז, לבני ספרד פחות. רב אלי, אני רואה שאתה מדבר, אבל לא שומעים אותך. אתה צריך להפעיל את המיקרופון, אני רואה את הרקע, סן פרנסיסקו זה נראה, אבל לא שומעים אותך. עדיין לא. רגע, אולי אני אפעיל לך. זהו, עכשיו אתה יכול לדבר. לא. Okay. עכשיו. אוקיי. Okay. איך אפשר למכור משהו בלוע? זה לא שווה כסף או משהו. נכון, הערה נכונה. אי אפשר למכור משהו בלוע, זה לא משהו ששווה, אבל אם אתה מוכר משהו אמיתי, אז יכול להיות שאגב זה אתה מוסיף עוד דברים. אם היית בא לעשות ביזנס ועסק עם הגוי רק על הבלוע, אז אתה צודק, לא שייך. אבל אם אני מוכר לו, עושה לו מחירה על כמה בקבוקים של ויסקי, ולמחירה הזאת אני מוסיף עוד כמה דברים קטנים, פירורים פה ושם, אז זה מועיל. אבל רק לעשות עסק על דבר שבלוע, אתה צודק, באמת זה לא משהו שהוא בר מחירה בכלל. נכון. טוב, כל פנים, אז זה נידון אחד בספרות רשות, וזה הנידון של טבילה. שומע, אני עושה בדיוק מה שאני אמור לעשות, אני גם לא שומע. כן. מי זה אבי? אבל... כן, כן, רואה כן. אותו, רואה את כולם, אתה יכול לראות את כולם. טוב, השתקנו. הלאה. אז זה נידון ראשון. נידון שני, זה משולחן ערוך חושן משפט. יהודי יש לו הרבה חמץ, בשווי 10,000 שקל, כי יש לו חנות מקולת נניח, ויש לו מלאי של 10,000 שקל, והוא הולך והולך לרב, ודרך הרב הוא מוכר את החמץ. משה בן אהרון, אתה מנסה לשאול אותנו משהו?
כי לא שומעים אותך. בינתיים אני אמשיך בשיעור. טוב, אז הוא הולך ובוחר את החמץ, 10,000 שקל סחורה, במהלך הפסח בא על החמץ. טוב, משהו פה לא עובד טוב, אני אעשה עוד, אבל... במהלך הפסח בא על החמץ, נפטר, ויש לו בנים, יש לו יורשים. אז נשאלת השאלה, האם הבכור יקבל פי שניים ב-10,000 שקל הללו? שהרי כידוע, בכור נוטל פי שניים רק במוחזק ולא בראוי, רק בכסף שכבר כעת, שבזמן הפטירה היה לאבא בידיים, לא דבר שהוא ראוי לזכות בו לאחר מכן, ראוי לבוא לו לאחר מכן. אז נשאלת השאלה, אם המכירת חמץ היא מכירה אמיתית, אז ה-10,000 שקל הללו בזמן הפסח, זה לא היה מוחזק אצל אבא. היה ראוי לקבל את זה בחזרה לאחר הפסח. ואם כן בזה, לכאורה, הבכור לא יוכל לקבל פי שניים. זה עוד שאלה שקשורה למכירת חמץ בדיני חושן משפט, וכפי שאמרתי, זה העסיק רבות את ספרות השו"ת, ספרי השאלות ותשובות. טוב, אני חוזר לנושא של השתלשלות תקנת מכירת החמץ. המכירה הזו, שאמרתי מקודם שהיא הייתה מכירה פורמלית, אבל היא הייתה נעשית באופן אישי, כל אחד היה עושה את זה בעצמו. הוא היה מוצא את הגוי השכן או גוי אחר, והוא היה מבצע מול הגוי באופן אישי, פרטני, את המכירה. החתם סופר כותב שבשו"ת שלו, שבדרשת שבת הגדול, מה הוא היה דורש בדרשת שבת הגדול? אומר החתם סופר, הייתי מלמד את הציבור איך לבצע את מכירת החמץ. בית דינו של החתם סופר היו מוציאים שטר מכירה, מחלקים את זה לציבור, והוא היה מלמד את הציבור איך למלות את הטופס, איך לעשות את המכירת חמץ כמו שצריך. ככה אמר החתם סופר. אז רואים שבתקופת החתם סופר כל אחד היה מבצע את המכירה בעצמו. מה הייתה הבעיה? הבעיה הייתה שאנשים שעושים את זה בעצמם, הם עושים טעויות. לא כל אחד הוא רב שבקי בתורת הקניינים, איך לעשות ומה לעשות, ואנשים היו עושים טעויות פטליות, מה שנקרא. אחד היה מוכר את החמץ שלו אחר השעה השישית, שזה כבר אסור בהנאה ואי אפשר למכור. אחד היה מוכר את החמץ ולא היה חותם על השטר של המכירה, היה שוכח לחתום, או שלא היה ממלא את השטר מכירה כמו שצריך. ואנשים היו עושים טעויות ורוצים למכור חמץ, ובסופו של דבר נתקעים ועוברים על בעלי רועה ובעלי מוצא. אז אם אלה עברו לתקנה אחרת, שינו את סדר מכירת החמץ, שזו תהיה מכירה אחת כללית לכל תושבי העיירה, על ידי האב ביזדין של אותה העיירה. כל רב בעירו, בעיירתו, היה עושה מכירת חמץ כללית עבור כולם. וגם פה עברנו כמה שינויים ותמורות במרוצת השנים. בתחילה, איך היו עושים את זה? היו כל אחד בתקופה שלפני פסח, כל אחד מהעיירה, היה הולך אל הרב, והיה מוכר לו את החמץ. מרדכי, אני רואה שאתה מחייך, למה אתה מחייך? אני זוכר את השיעור הזה מלפני כמה שנים. כן. השיעור הזה, אגב, היום בערב הוא סיכום של כמה שיעורים בענייני מכירת חמץ. אז הכל פנים, אז היו הולכים לרב, והרב היה, והיו מוכרים לרב את החמץ. הרב, ככה יצא שעם הימים והשבועות, עד ערב פסח, הרב היה קונה את כל החמץ של העיירה. ובערב פסח, כאשר הרב היה פוגש את הגוי, הוא היה מוכר לו את החמץ שלו.
כי כל החמץ של העירה זה כבר לא חמץ של העירה, זה חמץ של הרב. כך היו עושים פעם. ולמה הפסיקו לעשות את זה? כי מערכת הקניינים בין יהודי ליהודי היא הרבה יותר קלה ממערכת הקניינים בין יהודי לגוי. ולכן הרב היה חושש שכאשר הוא קונה את החמץ, הוא קונה את זה למאדרים, בקניינים שעובדים ללא פיקפוק. אבל כאשר הוא בא למכור את זה לגוי, כפי שנראה בהמשך, הדרך שבה אנחנו עושים את הקניינים לגוי, זה דרך מפוקפקת, והיא לא מועילה לכולי אלמה, ויש על זה פיקפוקים, ואז הרב היה אומר, יוצא שבעצם אני הגוי של פסח. אני קונה את החמץ מכל העיירה למאדרים, ואם אני מצליח להעביר את זה לרשות הגוי, זה כבר לא למאדרים. ואני מכניס את הראש הבריא שלי למיטה חולה. אני כולם ניצלים מבעלי רואה בעלי מוצא, ואני נמצא בחשש של בעלי רואה בעלי מוצא על החמץ של כל העיירה כולה. ולכן החליטו לשנות את הצורה הזאת, ועברנו לצורה אחרת, וזה מה שאנחנו מכירים היום. כשאנחנו באים לרב בערב פסח, אנחנו לא מוכרים לו את החמץ, אנחנו ממנים אותו שליח, ואומרים לו, כבוד הרב, תהיה בבקשה שליח בעבורנו למכור את החמץ לגוי בערב פסח. ואז, אם המחירה תופסת, היא תופסת לכולם. ואם המחירה לא תופסת, אז כל אחד נשאר עם החמץ שלו, ועובר על הבעל עירו ובעל עימות, זה בחמץ שלו, ולא שהרב מכניס את ראשו לחמץ של כל העיירה כולה. אז ככה אנחנו מכירים את זה היום, ולכן תמיד אני אומר שהלשון שאנחנו משתמשים בה היום, ואנחנו אומרים אחד לשני, נו, כבר מכרת את החמץ? כבר הלכת על הרב למכור את החמץ? הלשון הזאת היא לא מדויקת, כי אנחנו לא הולכים אל הרב למכור את החמץ, אנחנו הולכים אל הרב בשביל למנות אותו שליח למכירת חמץ. ואם כן, הנוסח המדויק יותר היה צריך להיות, נו, כבר הלכת על הרב לתת לו הרשאה למכירת חמץ? כי לרב אנחנו לא מוכרים את החמץ, לרב, את הרב אנחנו ממנים שליח, וזה חשוב מאוד הנקודה הזאת להמשך השיעור בנושא של מכירת חמץ, מכירת חמץ מקוונת דרך אתר האינטרנט. כמובן שהיו מגדולי ישראל שפקפקו מאוד מאוד על המכירה הכללית. אמרו, אם זו מכירה פרטנית שכל אחד מוכר באופן אישי, אז באמת אפשר לומר שהמכירה הזאת היא אמיתית. אבל כאשר הרב עושה ביזנס עם גוי אחד על החמץ של כל העיירה, אתה יודע איזה כמויות של חמץ זה? כן, נגיד תושבי רעננה. כולנו הולכים וממנים את הרב העיר למכור את החמץ בשבילנו. ומי זה כולנו? כולנו זה האזרחים הפרטיים, ובעלי החנויות, ובעלי המקולות והעסקים, זה מלאי של חמץ ענק, ומוכרים את זה לגוי אחד, מאיפה הגוי הזה פתאום צריך לקנות כמויות כאלה גדולות, זה הרמה מוכרת, הרמה מוכחת, הרמה ניכרת, וזה שונה ממכירת חמץ פרטנית, שכל אחד עושה בעצמו, כמו ישראל וגוי שבאו בספינה, זה הרמה גדולה, מי חותם על השטר? הרי צריך לעשות קניין של שטר. מי חותם על השטר? מי שצריך לחתום על השטר זה המוכר. ומי באמת חותם על השטר? הרב, שהוא רק שליח. אז מי אמר שהחתימה של הרב מועילה לשטר קניין ולא רק לשטר ראיה? ועוד כמה וכמה פיקפוקים, לכן השואל ומיישיב, רבי יוסף שאול נתנזון, פיקפק מאוד על המכירה הכללית, אבל למעשה, זו המכירה הנוהגת כיום, מכירה כללית בצורה של מינוי שליחות ולא בצורה
של מכירת חמץ לרב, ואחר כך הרב מוכר את זה לגוי. אני רוצה שסגיר רצה לשאול שאלה, ואני מתאר לעצמי שהוא חוזר אלינו לעניין המרקחת. לא על זה, על זה כתבתי לרב בפרטי בוואטסאפ אחר כך יראה. אבל רציתי לשאול, הרי ברוב המחירות, לפחות מה שאנחנו רואים, מסתפקים נגיד בשטר. פה עושים הרבה קניינים לרב חד אמילטה, כן? כל המצב הזה שאתה נמצא בבית כנסת, ורב הבית כנסת, או לא משנה מה, אומר לך, קח את הניבה ותרים אותה. קח את הטלפון ותרים אותה, שזה יהיה עוד קניין, כן? כל זה לרב חד אמילטה, למה לא מסתפקים בשטר? למה? בגלל שזה חשש דאורייתא, אז עושים את כל הקניינים האפשריים, כן? אבל מנדים קניין שטר, למה שלא יועיל? כאילו, למה יש ספק אם שטר, אם שטר לבדו לא מועיל? למה צריך את כל הרב חד אמילטה הנוספים האלה? אז אני שמח ששאלת את השאלה הזאת, כי זה מחדד את ההבנה, את המסר שרציתי להעביר. כשאתה הולך לרב, והרב מבקש ממך לקחת עניבה, או לקחת פלאפון, או לקחת איזשהו סודר, ולהרים אותו, ולעשות קניין, זה לא אקט של מכירה. הקניין הזה לא מכירה, כי למי אתה מוכר? לרב? אתה לא מוכר לרב. הקניין הזה נעשה רק בשביל לתת משנה תוקף למינוי. למינוי של השליחות. Mm-hmm. עכשיו אתה שואל למה צריך לעשות כל מיני קניינים במכירה עצמה שנעשית בין הרב בערב כן. פסח לגוי, כן. נגיע לזה כן. בהמשך. אוקיי, תודה. טוב, אז אם כן, בסופו של דבר, המכירה עברה כמה גלגולים, ואני הולך ומפרט בקצרה ממש את הגלגולים השונים. א', מכירה אמיתית, פרטית, כפשוטו ממש, כמו שלמדנו בדף היומי של היום. ב', מכירה אמיתית, אבל עם כוונה לחזור לקנות לאחר הפסח, כאשר מוציאים את החמץ פיזית לרשותו של היהודי, לרשותו של הגוי, וזה התוספתא, ישראל וגוי, שבאו בספינה. ג', מכירה פורמלית, כאשר לא מוציאים את החמץ מרשותו של היהודי לרשותו של הגוי, אבל זה מכירה פרטית, כאשר כל אחד היה אחראי על חמץ שלו לבצע את זה מול הגוי המזדמן. ד', מכירה פורמלית כללית. ואיך היו עושים את המכירה הפורמלית הכללית? או בצורה שכולם מוכרים הרב, והרב היה מוכר הלאה, או בצורה שאנחנו מכירים היום, שרק ממנים את הרב שליח, והרב מוכר את זה לגוי בערב פסח. לפעמים, במכירת חמץ, אנחנו לא רק מוכרים את החמץ, לפעמים אנחנו מוכרים גם חדרים שלמים, ובתים שלמים מוכרים את זה. רק רגע אחד, יש פה איזו הפרעה קטנה. כן, סליחה, מתנצל. אז לפעמים יש לנו, אנחנו במכירת חמץ לא מוכרים רק חמץ, מוכרים בתים שלמים, וחדרים שלמים. זאת למה? אם הרי יש עלינו מצווה באור ליודלת, אור ליודלת, בודקים את החמץ לאור הנר. אנחנו מחויבים לעשות בדיקת חמץ בכל המקומות, בכל הבתים שלנו, בכל הרשויות שלנו. אנחנו צריכים לעשות בדיקת חמץ. לפעמים אנשים אומרים, אני נוסע למשך ימי הפסח, לא נמצא בבית, אני לא רוצה לבדוק את הבית. אני רוצה להיפטר ממצוות בדיקת חמץ. או לא להיפטר מכל הבית, אלא יש חדרים שאני בכלל לא רוצה לגוע בהם, אני רוצה לסגור אותם, לסגור אותם למשך ימי הפסח, ולהיפטר מהחובה של בדיקת חמץ. איך עושים את זה? מזכירים לגוי, את כל החדר, לא רק את החמץ שבחדר, מזכירים לגוי את החדר עצמו. ואז, מכיוון שהחדר הזה הוא לא ברשותי, אין בו חובה של בדיקת חמץ, של מצוות בדיקת חמץ.
יש מחלוקת, המשנה ברורה, בסוף סימן תף למד וב, מביא מחלוקת, שלכאורה, הרי מתי המכירה מתבצעת? המכירה מתבצעת ביהודה לד בבוקר. ומתי המצווה של בדיקת חמץ? באור ליהודה לד. האם כאשר החדר הזה ברשותי באור ליהודה לד, ואני מתכוון למכור אותו ביהודה לד, האם זה פותר אותי מחובת בדיקת החמץ? מביא בזה המשנה ברורה מחלוקת באחרונים, והוא כותב שטוב יותר לעשות מכירה ביוד גימל. ולכן יש מקומות שעושים מכירת יוד גימל. ומה עושים במכירת יוד גימל? מכירת יוד גימל זה לאנשים שרוצים להיפטר למצוות בדיקת חמץ בחלק מהמקומות שלהם. אבל לא כולם אומרים. החתם סופר אמר שגם מכירת יוד ד' מועילה, לפתור אותה מהחובה של בדיקת חמץ, אם אתה כולל במחירה לא רק, לא רק חמץ, אלא גם את החדרים עצמם. ובארץ ישראל אתה לא מוכר לגוי, אתה מזכיר לגוי שלא לעבור על בעיה שלא תכונן. טוב, עכשיו מורי ורבותיי, הקניינים, מה שסגי שאל מקודם. איזה קניינים הרב עושה עם הגוי, בערב פסח, כאשר הוא פוגש אותו פיזית. אז הקניינים שעושים, אם היינו רוצים לעשות את הקניינים שמועילים לכולי אלמה, היינו צריכים לעשות עם הגוי גם קניין כסף וגם קניין משיכה. קניין כסף אפשר לעשות עם הגוי, קניין משיכה אי אפשר לעשות עם הגוי. כי הגוי לא יכול לבוא ולעשות משיכה על כל פריט של חמץ שכלול במכירת חמץ. כאשר היו עושים מכירת חמץ אמיתית, ומעבירים את זה מרשותנו, לרשות הגוי, אז הגוי היה באמת מקבל את זה לרשותו ועושה משיכה. אבל במכירת חמץ של היום, שאני מוכר לו את החמץ שנמצא בבית שלי, והגוי גר בטירה, גר בטייבה, גר באבו גוש, הוא בכלל לא רואה את החמץ הזה. אז הוא לא יכול לעשות לא משיכה ולא הגבעה. אז נשארנו עם קניין כסף, וקניין כסף זה מחלוקת בפוסקים עם קניין כסף מועיל בין יהודי לגוי, במטלטלים. ולכן, כדי שלא להישאר רק עם קניין כסף, צריך לעשות עוד קניין. ועכשיו נשאלת השאלה, מהו עוד הקניין שצריך לעשות, ובזה אין הסכמה בין הפוסקים. יש שאמרו, בואו נעשה קניין אגב, נכון. קניין אגב, למכור את המטלטלים, למכור את הקרקע, ואגב הקרקע, למכור את המטלטלים. אז לכן אנחנו מוכרים לגוי, זה אחת הסיבות שאנחנו מוכרים לגוי, לא רק את החמץ, אלא מוכרים לו גם קרקע, כדי שיהיה אפשר לעשות על ידי הקרקע הזאת קניין אגב. הקצות החושן התנגד לקניין אגב, כי משתי סיבות. א', קניין אגב זה רק קניין דרבונון. וזה לא קניין דאורייתא. וב', ייתכן שקניין אגב זה רק קניין ליהודי, וזה לא קניין שנמצא במערכת הקניינים של הגוי. הגוי לא יכול לקנות באגב. איזה עוד יצא יש? אפשר אולי לעשות קניין חצר. זאת אומרת, למכור לגוי את הקרקע, הרי קרקע אפשר למכור לגוי, זה בסדר, עושים שטר ועושים כסף. אם עושים שטר וכסף, קרקע נקנית לגוי. כל הבעיה זה במטלטלים. אז נמכור לגוי את הקרקע של החמץ, את החדר, את הקרקע של החדר שבו החמץ נמצא, בקניין שטר וכסף, ואז הגוי יקנה את המטלטלים מדין קניין חצר. וזו סיבה שנייה למה צריך למכור לגוי לא רק את החמץ, אלא גם את הקרקע שעליה נמצא החמץ. בא קצות החושן ואומר, היי, אבל חצר עובדת מדין שליחות, ואין שליחות לגוי. אז לגוי לא מועיל קניין חצר. טוב, אז פסלנו גם את קניין אגב, ופסלנו גם את קניין חצר. אומר קצות החושן, אולי נעשה קניין חליפין, סודר, שהגוי ייתן לרב סודר, ואז הרב יקנה
את הסודר, ואז על ידי קיין חליפים כל החמץ יעבור לרשותו של הגוי, אבל השח כותב שאין קניין חליפין לגוי. יש קניין חליפין רק ליהודי. אז גם קניין חליפין הוא בעייתי. אומר הקצות החושן, אני מציע להשתמש בקניין שנקרא קניין אודיטה. קניין אודיטה זה קניין שאם הקונה והמוכר מודים בהודעה גמורה שהם מבצעים פה את המחירה, אז עצם ההודעה הזאת שיוצאת מהפה שלהם פועלת קניין. אומר הקצות החושן, יודיטה זה רק קניין דרבנן. אומר הקצות החושן, זה לא בעיה, כי אני סבור שהמחירת חמץ היא באה להתגבר רק על שלב של דרבונו, שהרי מדאורייתא בביטול בעל מסגי. ויוצא שהקצות החושן הוא כמו דעת התבואות שור, ולא כמו דעת החתם סופר והשולחן ערוך הרב. אבל לדעת החתם סופר והשולחן ערוך הרב שהקניין צריך להתגבר על דאורייתא, אז אודיטה לא יעיל, כי אודיטה זה רק קניין דרבונון. יש שהציעו קניין סיטומטה, מנהג הסוחרים, תקיעת כף, אבל הנתיבות המשפט כותב שסיטומטה זה רק קניין דרבונון, ויש שאמרו בוא נעשה קניין שטר. עכשיו סגי, קניין שטר בעיקרון לא מועיל במטלטלים. קניין שטר זה בקרקעות, לא במטלטלים. אבל אם דינה דלחותה, שאפשר למכור מטלטלים על ידי שטר, אז דינה דלחותה דינה ונעשה קניין שטר. אבל אולי דינה דלחותה לא דינה, ואולי זה לא יועיל. אז בסופו של דבר, אנחנו מבצעים, מי זה אנחנו? הרב, בשליחותנו, מבצע בערב פסח מול הגוי את כל הקניינים. הוא עושה קניין כסף, הוא עושה קניין שטר, הוא עושה אגב, הוא עושה קניין חצר, הוא עושה קניין חליפים, הוא עושה אודיטה, הוא עושה סיטומטה, ולקרקע עצמה קניין כסף ושטר, ואנחנו מקווים שמכל הקניינים ביחד לפחות משהו עובד, משהו מצליח לעבוד. וצריך להדגיש לגוי ששום קניין לא בא, כל קניין עומד בפני עצמו, שלא יהיה חשש של קניעת וחמור, שזו סוגיה בפני עצמה בשלוחן ערוך או שמשפט. כל הקניינים האלה הוא עושה, אני מקווה שהוא מגיע לקדש ורחץ בזמן, הרב הזה, כן? כן. התקופה הזאת כל הזמן רוחץ. רוחץ, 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 רוחץ. אגב, עוד שאלה מעניינת שמתעוררת, כל אחד שבא לרב למנות אותו שליח, הוא בעצם נותן לרב הרשאה למכור את החמץ ולהזכיר את הקרקע שעליה נמצא החמץ. אם אתה גר בדירה סחורה, כל אחד מאיתנו, כל אחד שגר בדירה סחורה, הוא חתום על שטר סחירות, חוזה סחירות, בחוזה סחירות סטנדרטי כתוב שאסור לסוחר להזכיר את המושכר. אז איך עכשיו הוא מזכיר את הדירה לגוי, את החלק הזה בדירה לגוי למשך ימי הפסח? ואם הוא סוגר את כל הדירה, אז הוא מזכיר לגוי את כל הדירה, איך הוא עושה את זה? מה תגיד, זה לא באמת? אולי צריך לומר שבאמת זה מחירה אמיתית, אבל מכיוון שבעל הבית, אם הוא היה יודע, אומדנא דמוכח, שאם היה יודע שזה רק לצורך מחירת החמץ, זה כמו הלומדס שהדברי חיים אמר, במה שהקיסר אמר בנושא של המיסים על שטרות המחירה. האם אפשר למנות כמה רבנים שליח? אז רוב הרבנים מוכרזים שאפשר, וככה גם נהג החזוניש. החזוניש, אצל מי החזוניש היה מוכר את החמץ? הלך החזוניש לרב ווזנר. היה הולך אליו וממנה אותו שליח למכור עבורו את החמץ, והיה הולך לעוד כמה רבנים לכבד אותם, והמחירה הראשונה שתחול, כלומר, אם הרב ווזנר ימכור ב-9 בבוקר, ורב אחר ימכור ב-9 ורבע, אז ב-9 בבוקר כבר חלה המחירה של החזוניש, וזה כבר לא יעבוד ב-9 ורבע. אפשר למנות כמה רבנים, לפעמים אנשים רוצים ללכת לכבד כמה רבנים. אז תלך לכמה רבנים, תמנה כל אחד שליח, והראשון שיבצע את המחירה, אצלו זה יתפוס, אצלו זה יחול. כמדומני, שרב מוישה שטרנבוך בספר מועדים וזמנים מפקפק ואומר שצריך למנות רק רב אחד,
ולא למנות כמה רבנים. אני לא זוכר כעת את הטעם עכשיו, אני גם לא בטוח שאני מצטט נכון, אבל כמדומני שככה ראיתי פעם בספר של רב מוישה שטרנבוך. טוב, בואו נגיע כעת למכירת החמץ באינטרנט. אז בפרט בעת הזאת, שרבים שואלים, האם אפשר לעשות מכירת חמץ מקוונת דרך האינטרנט ולהשתמש באמצעי הטכנולוגיה כדי לפתור את הבעיה של מכירת חמץ, בעת הזאת, כאשר היצרן... על מה מדובר? על המכירה או על מינוי הרב? יפה מאוד. טוב מאוד. מיד אני מסביר, מיד אני מבהיר. בעת הזאת שאנשים רוצים למעט כמה שפחות לצאת החוצה, אז ככה. אם מדובר על המכירה עצמה, זאת אומרת שהרב רוצה למכור את החמץ לגוי דרך האינטרנט, כמו שאנחנו קונים באליבאבא, באלי אקספרס, בנקסט, בכל מיני מקומות, זה כנראה בעייתי מאוד. כי דרך האינטרנט אי אפשר לעשות את כל הקניינים שהרב עושה עם הגוי כאשר הם מפגשים פיזית בצורה פרונטלית. ולכן, מכיוון שמכירת החמץ עצמה זוקקת קניין, אז קשה מאוד לעשות את זה דרך האינטרנט. אבל מה שאנחנו עושים, שאנחנו הולכים ופוגשים את הרב וממנים אותו שליח, נפסק להלכה בשולחן ערוך או שמשפט הלכות שלוחים, שמינוי שליחות לא צריך, מינוי שליחות לא צריך קניין. ולכן לכאורה אפשר בעל פה ובכתב ודרך האינטרנט לתת הרשאה לרב למכור עבורי את החמץ. ולכן בעיקרון אפשר לעשות מכירת חמץ, לא את המכירת חמץ, אלא את המינוי, השליחות, נתינת ההרשאה דרך האינטרנט. בעיתות שגרה זה לא כל כך מומלץ, למרות שזה אפשרי. וכבר כתבתי על זה בספר שהוצאתי בסייעתא דשמיא, ומניתי שם כמה סיבות. סיבה אחת, הרי למרות שמינוי שליחות יכול לעשות בעל פה, בכל זאת כותב הרמב״ם שכדאי לעשות קניין כדי לתת משנה תוקף למינוי הזה, וזו הסיבה שסגי אמר מקודם, שהולכים לרב, אז הרב נותן את העניבה או משהו אחר לעשות קניין. הרי אם מינוי שליחות לא צריך קניין, אז למה עושים קניין? אומר הרמב״ם למשנה תוקף. אז אם יש מנהג בעניין לעשות קניין, דרך האינטרנט אי אפשר לעשות את זה. אבל זו סיבה פחות מהותית. הסיבה המהותית, אני חושב, כי הרבה אנשים רוצים למכור ולהזכיר חלק מהבתים שלהם להיפטר מחובת הבדיקה. ובמחירות חמץ שבאינטרנט, הם לא יודעים איך למלות כל כך את השטר נכון. ויש כמה משוצות למילוי, אבל זה לא כל כך מפורט, מה שאין כן, כאשר אתה מגיע לרב פיזית ופרונטלית, אז אתה שואל את הרב, הרב מנחה אותך מה לעשות, איך לכתוב, מה למכור, מה לא למכור. ולכן יש מעלה ויש עוד כמה מעלות, אני לא אעריך בנושא הזה עכשיו, אבל בוודאי שבעת הזאת, שאנחנו במצב של שעת הדחק, נלך אחר עיקר הדין, בהחלט יש אפשרות לעשות את המינוי השליחות דרך האינטרנט. אני הייתי מציע, לא דרך האינטרנט, אלא עצה אחרת, בלי שתצא מהבית. תרים טלפון לרב, ותמנה אותו שליח דרך הטלפון. ואז תוכל לשוחח איתו ולשאול אותו, והוא ינחה אותך דרך הטלפון, מה כן למכור, מה לא למכור, מה פה, מה שם. ואז, אמנם אתה לא יוצא מהבית, אבל זה לא וירטואלי. אתה מתקשר לרב, מדבר עם רב ספציפי, רב מסוים. אנחנו צריכים כמה שיותר לקרב את המחירה לשכל ולהיגיון, שזה ייראה משהו אמיתי. כאשר אנחנו נכנסים לזה אתר, לוחצים כמה מקשים ולוחצים Enter, זה שלב נוסף בפיחות של המעמד של מכירת החמץ. אבל אם אנחנו מתקשרים לרב ספציפי, רב מסוים, רב שאנחנו מכירים אותו, רב הקהילה, הרב המקומי, ומדברים איתו, והוא ממלא את הטופס עבורנו,
אז זה בהחלט אפשרי, אף על פי שלא עושים את הקניין, בכל מקום יש כאן קניין, מינוי שליחות, דרך הטלפון. זה אפשרות. יש הבדל מבחינתך, טלפון או שיחת נגד זום, יש עדיפות נגד שיחה וירטואלית, אתה רואה בזה יותר תוקף? לא, אין הבדל. עיקר העלה שיש פה אנשים ידועים, ולא לא שאתה נכנס לזה אתר, ואתה לא יודע מי זה ומה זה, אלא שיש פה הרב שאתה מכיר, זה יותר מקרב את המחירה לשכל ולהיגיון, אבל בפירוש אני אומר שגם דרך, אגב, הרבנות הראשית כותבת, כל השנה אולי זה שונה, שהם נותנים את האפשרות הזאת לעשות דרך האינטרנט, למי שלא יכול לעשות את זה בצורה אחרת. כלומר, יש יהודים שלא יטרחו ללכת אל הרב. ואם יש להם אפשרות לעשות דרך האינטרנט, לא אכפת להם להיכנס דקה אחת, למלות כמה פרטים ולחתום ולשלוח. אז בשביל יהודים כאלה, באמת, המחירה דרך האינטרנט היא דבר טוב, היא תועלת. אבל מי שהיה רגיל עד היום לפגוש את הרב, הוא פוגש אותו בכל מקרה בבית הכנסת, במנחה, במעריב, בשחרית, לפחות בעיתות שגרה, אז ראוי שימשיך להתנהג באותה צורה. אז אם כן, מוריי ורבותיי, עברנו קצת על תקנת מחירת החמץ לדורותיה, ההשתלשלות של הדברים לאורך השנים, התמורות השונות שחלו בצורת המחירה, דיברנו גם על מחירת חמץ באינטרנט, וגם הרחבנו מעט על אופן מחירת החמץ, הקניינים השונים שנעשים. יכול להיות שהסיבה שאנחנו אומרים ומתבטאים היום כבר מכרת את החמץ, כי עדיין יש לנו את שגרת הלשון של מה שהיה נהוג פעם, שהיו הולכים לרב ומוכרים לרב את החמץ. אבל היום כידוע זה לא ככה, לא מוכרים, רק ממנים אותו שליח. יש עוד שאלה מעניינת, ולא ניגע בזה, אם באמת אפשר לעשות מחירת חמץ דרך האינטרנט, אז יש עכשיו כבר אתרים, אתר הרבנות הראשית, חב"ד, כל מיני אתרים, אתר דין, שנותנים כבר עכשיו אפשרות להיכנס ולמנות את הרב המקומי, את הרב שמה כשליח. אז עכשיו אנחנו נמצאים עוד יותר משבועיים לפני פסח, שבועיים וחצי לפני פסח. בוודאי שאנחנו נקנה חמץ נוסף במהלך השבועיים הללו. יכול להיות ששבוע הבא מישהו יביא לנו במתנה בקבוק וויסקי. ואנחנו נרצה שזה יהיה כלול במחירת החמץ. האם אנחנו יכולים לכלול במחירת החמץ, חמץ שבא לרשותנו לאחר מינוי השליחות? זו עוד שאלה, והיא שאלה לא פשוטה, דיברנו עליה בשיעור בשנה שעברה, וזה באמת שאלה מעניינת. למעשה, מנהג העולם כן, אבל זה לא כל כך פשוט. טוב, אני חושב שכאן יעמוד קנה במקומו, שיהיה לכולנו המשך ערב טוב, ובעזרת השם, ביום חמישי בערב יש שיעור נוסף למעוניינים, ושנשמע בשורות טובות, ושיהיה רפואה שלמה לכולם, ונזכה לחזור לשגרה במהרה, ונזכות לגאולה השלמה, ולכל מן הזבחים ומן הפסחים בירושלים הבנויה, במהרה בימינו, אמן ואמן, ערב טוב ומבורך לכולם. אמן ואמן, תודה רבה, אין בעד מה עמוד אחד. רק בשביל זה שווה. שכחת גם כן להגיד שלפעמים כשאתה רואה את הרב ואתה נותן לו משהו, אז אתה לוקח את... הוא שכיר שלך. ובעיקר שהוא שכיר שלך, זה יותר אמין שהוא יעשה את המחירה בשבילך. נכון מאוד, אתה זוכר טוב את השיעורים. יש לזה שני רווחים. אם משלמים לרב, יש בזה שני רווחים. רווח אחד, לגבי סוגיית חזקה, שליח עושה שליחותו. נכון. כי אז הוא לא רק שליח, הוא פועל שלך. ורווח שני, לגבי הנידון שהזכרתי, חמץ שקנית ובא לרשותך לאחר מכירת החמץ. לאחר המינוי של השליחות. כן. שאם זה דין מינוי שליחות, אז אתה לא יכול למנות שליח על משהו שאתה לא יכול לעשות. ובזמן שמינית אותו, החמץ הזה לא היה שלך. אבל אם זה מדין פועל, פועל יכול לשעבד את עצמו גם לדבר שלא בא לעולם.
ככה כותב... נכון, אני זוכר. אחד מהספרים, כן, ככה דיברנו על זה בשנה שעברה, נכון. טוב, בסדר, כל טוב. לילה טוב. לילה טוב, תורות טובות.